אורחנו הראשון, ציון נמיר, כבר נמצא איתנו. עכשיו אני רוצה לבחון איתך את ההתבוננות. מה כן צריך להיות? כלומר, מה צריך, איך צריך ומה צריך על מנת לאזן לצד השני, לאזן באמצע, להביא את המערכת לשפיון דעת נקרא לזה. ואני רוצה להציע הצעה. תוך כדי שאני עוסק בדברים האלה כבר הרבה מאוד זמן, פתאום בא לי השבוע הרעיון. אולי צריך להמעיט מאוד בסמכותה של הפצרית הצבאית. נגיד, גברתי, את פצרית, טכנית, מקצועית, טובת כשצריך. כל קצין מדרגה מסוימת, זה לא משנה לי כרגע, נניח מרב סרן, מסרן, מסגם, מה אכפת? כל קצין צריך לעבור קורס X במשפטנות, ובצבא ובהתנהלות היומיומית, ובוודאי בקרבות, חלילה שישב לו עורך דין על העורף פה, ויתחיל לשגע לו את השכל, אני לא מבין אפשר לתפקד כך בזמן קרב, ותכף אני רוצה להעלות את אבי וייס ומה שהוא אומר, וזה נתון, 100 עורכי דין היא גייסה בחירום, פזרה אותם בצהל. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. זה בדיוק מה שאמרנו, אם באמת מה שפרסם אבי וייס הוא מדויק ונכון, עוד לא שמעתי הכחשה או התייחסות. לא, יש רעיון שלה בגלובס, היא אומרת את זה. אוקיי, אז אני לא... אבי וייס אומר את זה על בסיס הרעיון ההוא. אז אני לא ראיתי את זה, אוקיי. אז אם זה הדברים נכונים, אז הנה, זה בדיוק מה שאמרנו, 100 אנשים, משפטנים, שהתייצבו שם בבוקר כדי להוות שכפץ בפני הפורומים הבינלאומיים האלה לצדק במחאות, וקיבלו החלטות שהביאו בסופו של דבר לשיתוק המערכת והשהיה של הפעולה שלה. יכול להיות שהיינו מצילים הרבה מאוד אנשים אם היינו פועלים אחרת, אם במקום 100 משפטנים שפעלו במרץ רב באותו בוקר, היו 100 לוחמים שהיו בגדר. טוב, ציון, בוא נצפה בקטע. אני בכל זאת רוצה שתתרס להצעה אולי הסבירה שלי. הגוף היחידי שהתגייס הכי מהר, הכי מהר, בשבת השחורה בבוקר, בשבע בבוקר כבר 100, ככה היא אומרת, 100 משפטנים, הפצרית אומרת כאן, ברעיון הזה, 100 משפטנים התייצבו בבור כדי לשלוט ועוד פתיחה באש, 100 משפטנים. התוצאה האומללה הזאת היא שנתניהו הכריז על מלחמה, אמרו לו, אתה לא מוסמך להכריז על מלחמה, סעיף 40 בחוק יסוד הממשלה אומר שרק הממשלה תחליט, לא אתה. הוא יצא בקול ל-11:30, ואמר, אנחנו במלחמה, וגם בפנים הוא אמר, תפסיקו עם הקש בגג, אמרו לו, אתה לא תחליט, אתה לא תקבע לנו, 14:30, כונס הקבינט, ואישר, ב-16:30, אישר שהתחילה מלחמה, הם גם אמרו, לא, זה לא, הממשלה צריכה להתכנס, ולהסמיך את הקבינט, שהוא יכריז על מלחמה, זה לא... טוב, ציון, לפני שאתה תגיב, אני רוצה גם להעלות את הכתבה של גלובס, שאבי נשען עליה בדברו על 100 פרקליטים. כשאני ראיתי אותו בתחילה, גם אני הלכתי בסדר הזה, כך זה הגיע אליי, אמרתי, מאיפה הוא ממציא את זה? זה נשמע מטורף, גם אתה פיקפקת, בוא תראה את הרעיון, בבקשה. הנה, אתה רואה את השורה, הנה, תוך שעות היא אומרת את זה, הפצרית, כבר היו 100 מפיקודיה, עורכי דין, בסדיר ובמילואים, היא גייסה אותם, הם באו מהר והיא פיזרה אותם בתוך כל צהל במקומות הבכירים. אז הנה, יש לך את הנתון המשוגע הזה. טוב, השורה שם למטה, המשפטנים מסתבר עם מצרך מבצעי לא פחות מבוקש מטנקים. תראה, זאת אמירה, צריך להגיד כך. ראית את זה, אה? כן, אבל זאת אמירה שבאה לומר את הדבר הבא. הפצרית באה ואומרת, אני נמצאת בקו החזית של הלחימה, לא רק בשדה הקרב הפיזי בעזה, אלא גם בשדה הקרב הבינלאומי מול המוסדות האלה של בתי הדין של האום, הזרוע המבצעת של החמאס, אם נקרא לזה בלי
בלי פוליטיקלי קורקט. אנחנו לא מזלזלים בתפקיד הזה. לא, לא, בכלל לא מזלזלים. עובדה היא שגם אהרון ברק היה שם כנציג שלנו, כשופט, אולי יכול היה מטעמים אישיים, במקומו מונה לאחרונה פרופסור רון שפירה, אני בטוח שהוא יעשה עבודה טובה שם, בתפקיד הזה החדש שלו, אבל מה שבעצם היא מנסה לומר, צריך להגיד את זה, כדי בכל זאת לאזן משהו בתמונה, לא, להכניס את זה, אנחנו לא פטורים, ישראל לא יכולה להתנער ולהיות עם לבדד במובן השלילי של המילה, עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, אז זה לא. אנחנו פועלים בתוך זירה, ולמרבה הצער, אנחנו נמצאים עם ידינו על התחתונה שם. הכסף הקטרי ושל הנפט הערבי, הם יכולים לקנות אוניברסיטאות, ולקנות בניינים, ולקנות קבוצות ספורט, והם קונים כל דבר שהוא בעל השפעה במערב, ולמרבה הצער, הכסף קונה כמעט הכל. ראינו את שלושת הנסיעות של האוניברסיטאות החשובות בארצות הברית, אני מזכיר, כדאי להגיד את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הם לא הסכימו לגנות או גינו בלשון רפה עד מאוד את את הרצח, מעשה הרצח והאונס בטבח בשבעה באוקטובר. אז בעולם כזה אני יכול להבין וצריך לקבל את זה, שהמשפטנים יש להם תפקיד מסוים, נכון? כדי לנהל את האם ברק חירם צריך להתייעץ במשפטן, תוך כדי שהוא בקרב, אוקיי. איום ונורא, קרב של החיים שלנו, אי אפשר. בדיוק, אבל אחרי שאמרתי את כל זה, רבותיי, אי אפשר לנהל מלחמה יעילה, נכון? בלי, עם משפטנים צמודים אליך, בתוך הטנק וליד הטנק, ובעמדת החיר, ובהסתערות שלך על כל מיני קיני מחבלים ומנהרות, הדבר הזה הוא בלתי נתפס. וגם ברגעים האלה צריך לזכור, שעל פי הנתונים של מה מותר ומה אסור בלחימה, בתוך אזור בנוי, בתוך אזור שיש בו לא מעורבים או כן מעורבים, אזרחים, ילדים, אנחנו עדיין פועלים בקנה מידה, היסטוריק, לא היה בתולדות המלחמות בתוך אזורים בנויים פגיעה באזרחים או בלא מעורבים נמוכה כל כך ביחס לסך ההרוגים. את זה צריך לזכור, וזה גובה מחיר מאיתנו. אני חושב שגובה מחיר בדם ובחללים שלנו. אני אומר את זה, והביקורת שלי שאני חושב שאיבדנו את הפרופורציה. אנחנו לא יכולים להקריב את הזירה והלחימה בעזה באופן לא פרופורציונלי ביחס לזירה שמתקיימת מול המוסדות האלה של האום, ופה לדעתי התביעה הצבאית נכשלה, ופה היא שגתה פצרית, היא שמה את המוקד במקום אחד על חשבון המקום השני. שני דברים, אחד, האדון ניקון, בהנחה שזה שמך, אני עוד לא ראיתי אותך אצלי לפחות, אז אני רוצה לציין עובדה. לעולם אינני מעלה אנשים שמחרפים, מגצים, מדברים, זה לא בערוץ שלנו ובוודאי לא בתוכנית שלנו כאן. אז אנא, תימנע מזה, אני אשמח מאוד לצטט לך ולהעלות כל מיני דברים, ואחרי עוד סיבור שאנחנו נעשה ציון, יש המון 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 פניות אליך, ואני ארצה קצת לקרוא ושתתייחס. אני כבר אומר לך שלפני שאנחנו צופים בעוד קטע חזק מאוד מערוץ 13, אני ארצה בכל זאת תשובה ממך להצעתי. הפצרית בחוץ והקצינים בעצמם יהיו קצת משפטנים, אבל בוא קודם נראה עוד קטע, בבקשה. אוקיי, לא יודע מי מכם מכיר את אבי וייס, הוא דמות גם ביביסטית בולטת. משלם פיצויים כל הזמן. כן, הוא משלם פיצויים ומתנצל על פרסומים שלו, וזה לא מונע ממנו להגיד את הדברים הבאים. ומתברר שהגוף היחידי שהתגייס הכי מהר, הכי מהר, בשבת השחורה בבוקר, בשבע בבוקר כבר 100 משפטנים התייצבו בבור כדי לשלוט בעוד פתיחה באש. התוצאה האומללה הזאת היא שנתניהו הכריז על מלחמה, אמרו לו אתה לא מוצלח להכריז על מלחמה, אמרו לו אתה לא, מה, אתה לא תחליט, אתה לא תקווה לנו. אני רוצה להגיד לך ברוכי, 100 משפטנים מ-6 וחצי עד 7 הגיעו לבור, מגיע לפרס ביטחון ישראל. ביבי עוד לא הגיע, אף פעם לא הגיע, המשפטנים. מי היה? שי ניצן? כן. ברור, עם מני מזוז. כל החבורה, לא נתנו לביבי. ביבי רצה לנצח. טוב, רק הערה לטקס. הצחוקים שאני שומע שם, והזכיחות הדעת, לא מתאימה בכלל לאירוע שעליו מדברים. אנחנו מדברים על... היא לא מתאימה לאווירה שבה הם שרויים באמת עם כל צרותיהם. בוודאי. הלאה. תראה,
אחוז בזה וגם מזה אל תנח ידך. צריך את הכלים המשפטיים להתמודד איתם. צריך לקיים פיקוח ובקרה על אופן הפעילות של צבא לוחם בכל זירה. זה מה שהיינו רוצים. בימים עברו, זה היה הרבה יותר פשוט. אתה לא יורה באדם בשבוי שהוא כבר לא מהווה סכנה ובשבוי כפות, ואתה לא יורה בצנחן שצונח באוויר לפני שהוא הגיע למטה. זה הכללים, זה אמנת ג'נבה. שאנחנו חייבנו את עצמנו. חייבנו את עצמנו. והם לא. והם לא, אבל אנחנו רוצים לשמור על הכללים נכון, האלה. נכון. אז אני לא הייתי מבטל לא את זה ולא את זה כמובן. אבל צריך לשלב בין הדברים האלה, ולשלב את זה ברגישות ובחומה, וללוות את זה בהסברים כל הזמן. אנחנו, ישראל הפקירה הרבה מאוד שנים, מכל מיני סיבות, גם סיבות אמיתיות של חוסר יכולת, את הזירה הבינלאומית, את הזירה המשפטית בחוץ, את גם בגלל שאין לנו יכולת. אם מישהו קונה לי את קולומביה, את האוניברסיטה, או בפנסילבניה, או בהרווארד, בבוסטון, קונה לי מוסדות אקדמיים, והופך את הישראלים ואת היהודים למין מסע דה-לגיטימציה של כל מה שקורה כאן, ותמיכה בארגוני טרור כמו חמאס, אז קשה מאוד לנהל את המאבק הזה באופן יעיל. אבל צריך להודות, ישראל גם הפקירה את זה במהלך השנים, בישורת מה התחונה, הפקירה? הפקירה את המאבק בחוץ על תודעה. המאבק הזה, אין מאבק, אנחנו לא יודעים. אתה רק שומע כל הזמן, from the river to the sea, פלסטין. שאף אחד לא יודע להצביע למפה, איפה הריבר ואיפה הסי. לא רק שהם לא יודעים, אבל הם לא, הדבר שברור מכאן שהם רוצים לעשות ג'נוסייד, זה המשמעות. לדחוף אותך, לדחוק אותך לים. זה המשמעות, לנקות את החבל ארץ הזה מיהודים. כבר ניסו לעשות את זה במאה הקודמת. 6 מיליון הלכו ככה. זה השלב הבא, זה השואה המתוכננת הבאה, ואף אחד לא רוצה בעולם, אני לא מדבר עלינו, אבל העולם לא מעניין אותו הסיפור הזה. אם מזכ"ל האום, גוטרש, הפורטוגלי, שאתה רואה את שנאה תאומית, כל ההחלטות שהוא מקבל שם, אז אנחנו עוד צריכים ללכת, אני בעניין הזה באמת, אנחנו עוקבים אחרי גלעד ארדן, השגריר שלנו באום, והוא חוזר ואומר, כמו קאטו הזקן, כל הזמן צריך לפרק את האום ולהקים מוסד חדש. הוא איבד מהיכולת הערכית והמוסרית שלו להטיף ולהנהיג עולם נקי מאלימות, נקי מטרור, נקי משנאה ומגזענות. הוא מעל ובגד בכל הערכים האלה שבשמם ועל... הוקם האום. הוקם האום. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס, הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם, לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויה צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום